ברוכים הבאים לחידות במתמטיקה. הפעם יש לנו חידה מהגיאומטרית. ארבעה חברים עומדים על היקפו של מלבן בנקודות A, B, C, D, והם מעוניינים להיפגש בנקודה בתוך המלבן, כך שסכום המרחקים שיצדו יהיה הקטן ביותר האפשרי. שואלים מהו סכום זה. שימו לב ש-A נמצאת במרחק של 2 מהקודקוד השמאלי העליון, ובמרחק של 8 מהקודקוד השמאלי התחתון, ו-B נמצאת במרחק של 5 ו-10, מהקודקודים של הצלע שלו, וכן הלאה וכן הלאה, המספרים שמצוינים בסרטוט. אז באמת צריך לנסות להבין מהי הנקודה שאליה הם צריכים להגיע כדי שבאמת הם יצעדו בסכום של כולם את המרחק הקטן ביותר, ואז גם לחשב מהו הסכום הזה. אז תעצרו את הסרטון, תנסו לחשוב על זה כמה שאתם רוצים, וכשתהיו מוכנים תמשיכו ותראו את הפתרון. אז באמת כדי לפתור את השאלה הזאת, קודם כל צריך להבין מהי הנקודה שאליה הם צריכים כולם להגיע. ואני רוצה להגיד שהנקודה היא בדיוק הנקודה שבה נפגשים הקווים AC ו-BD. זאת אומרת, אם אני מעביר את הקו הישר בין A ל-C ואת הקו הישר בין B ל-D, נניח שהם נפגשים בנקודה O, אז זו בעצם הנקודה שבה אם הם ייפגשו הם יוכלו לצעוד את המרחק הקצר ביותר. בואו ננסה להבין למה. כי אם אני אבחר כל נקודה אקראית אחרת במלבן, נגיד הנקודה E, ונגיד ש-B ו-D יצטרכו לצעוד אליה, אז הם יצטרכו לצעוד בעצם את BE ועוד ED ביחד, שזה בוודאות יותר גדול מ-BD. BD זה מה שהם היו צועדים יחד אם הם היו נפגשים בנקודה O. אם הם היו נפגשים בנקודה E, הם היו צריכים להיפגש, לצעוד יחד את BE ועוד ED, ובאמת לפי אי שוויון המשולש, שאומר ש... במשולש כל שתי צלעות, סכום שתי צלעות תמיד גדול מהשלישית, אז באמת B ועוד ED יותר גדול מ-BD. ולכן אם הם באמת ייפגשו בנקודה E, אז גם זה שיצא מ-B וגם זה שיצא מ-D ביחד הם יצטרכו לצעוד יותר. כנה לגבי השניים האחרים. אם למשל הם, אלה שיוצאים מ-A ו-C ייפגשו ב-E, אז הם יצטרכו לצעוד יחד את EC ועוד AE. שזה כמובן יותר גדול מ-AC. שוב, לפי שוויון המשולש, שאומר שסכום שתי צלעות במשולש יותר גדול מהשלישי. ולכן בעצם הנקודה האופטימלית היא נקודה O, נקודה שבה נפגשים BD ו-AC. ומכאן רק נשאר לחשב מה המרחק, וזה כבר לא כל כך קשה. אני אוריד אנך מ-C לכיוון הצלע הנגדית, ואז אני יכול להבין בעצם... שהאורך בין A לנקודה שבה הקו הירוק פוגש את הצלע הוא 1. למה? כי מ-A עד למטה זה 8, זה היה נתון, ומהקו הירוק עד למטה זה 7, זה כמו האורך של מ-C עד למטה, שהרי עברנו כאן מקביל לצלע של למטה. אז אם מ-A עד למטה זה 8 ומהקו הירוק עד למטה זה 7, אז מה שנשאר לצלע הקטנה הזאת זה 1. והצלע הירוקה היא כמובן 15, כמו הקו שלמטה כאן, ואז אפשר פשוט לעשות פיתגורס פשוט ולחשב את AC. AC יוצא שורש של 226. באותו אופן אני חשב את BD, אני אוריד אנך מ-B לכיוון הצלע שלמטה, ואז אני יכול לדעת שאורך הצלע הזאת הירוקה היא 10, כמו הצלע הזאת. ולמה הצלע הקטנה פה היא 2? כי אם מ-D עד לקודקוד הזה יש לי 12, ומ-B עד לקודקוד הזה יש לי 10, אז מה שנשאר לזה זה להיות 2. אז עכשיו אני אעשה עוד פיתגורס בשביל לחשב את BD, ו-BD יוצא שורש של 104. ולכן סכום המרחקים זה כמובן זה ועוד זה, שורש של 226 ועוד שורש של 104, אם זה ממש חשוב לכם, זה יוצא בערך 25.23. אז הנה לכם חידה מעניינת, שאולי גם יכולה לעזור לכם אם תרצו להיפגש עם עוד שלושה חברים. אז אם אהבתם, תעשו לייק גם פה, גם בערוץ יוטיוב, ונתראה בחידה הבאה.